ערב טוב למחנה הלאומי, ערב טוב לכל מי שאכפת לו מעתידה היהודי והדמוקרטי של מדינת ישראל. תביטו חברים אחד בשני, תראו את עם ישראל היפה, האוהב, המשרת בצבא, העוסק בתורה, הנלחם על הארץ, על הזהות שלה, על הזהות שלנו. תראו איך עם ישראל חי. בדרך לכאן פגשתי לא מעט מכם, מבאר שבע, מנתיבות, מנהריה ומעכו, מתל אביב ומבת ים, מהרצליה ומקרני שומרון, מכפר סבא ומבקעת הירדן. הגעתם לכאן מכל הארץ. איזו מסירות, איזו אהבה למדינה, איזו אהבה לצבא ההגנה לישראל, איזו נכונות להשקיע, לצאת מהבית, לבוא לכאן, כי אכפת לנו. אני רוצה לפנות מכאן למי שיושבת בלשכה ממש כאן מאחורינו, נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות. גם אם את חושבת שהתיקונים שאנחנו מובילים למערכת המשפט הם שגויים בעינייך, וגם אם את חושבת שצריך לעשות אותם אחרת, לפסול חוק יסוד זו חריגה מסמכות, וזה סוף הדמוקרטיה הישראלית. אני קורא לך מכאן לא לקבל החלטה שתקרע את העם בישראל, שתפריד משפחות בתוך החברה הישראלית, שתקרע את צה"ל. אל תעזי לפסול חוקי יסוד, האחריות היא עלייך. אני רוצה ברשותכם לחזק, ואני בטוח שאני עושה את זה בשם כולכם, את ידידי יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה על הדברים הברורים והנכונים שהיו חייבים להיאמר. בית הנבחרים של העם זו הכנסת. חוקים של הכנסת הם חוקים של העם. כל שכן חוקים שנכנסים תחת ההגדרה של חוקי יסוד. לאף אחד אין סמכות לבטל חוקים של העם. לאף אחד אין סמכות לבטל חוקי יסוד של העם. לאף אחד אין סמכות לבטל ולהשתיק את קולו של העם. לאף אחד אין סמכות להשתיק ולבטל את הקול שלכם. אתם הצבעתם ימין ותקבלו ימין. אנחנו נמצאים ערב השנה החדשה, שנת תשפ"ד. אני רוצה לאחל לכולכם ולעם ישראל כולו שנה טובה ומתוקה. כולנו חברים חבים לכם תודה גדולה על החיזוק ועל התמיכה בנו לכל אורך הדרך. בשליחותכם, בשמכם ולמען עם ישראל ומדינת ישראל כולה, נמשיך לפעול למען ישראל יהודית ודמוקרטית. נמשיך לפעול למען חיילי צה"ל, נמשיך לפעול למען המדינה היקרה שלנו, למען הארץ האהובה שלנו, למען תורת ישראל, למען עם ישראל חי. תודה רבה, שנה טובה ומתוקה, בעזרת השם, בעזרתכם נעשה ונצליח. תודה רבה.